Hey you guys, once again we have a haul. דברים לחורף. נתחיל מטומי הילפיגר, she's a big one. Okay, starting off strong. הסריג הזה. Look at the details. אני מכורה לדגל שזה בסליב. This is she. איך היא נראית? המעיל הזה. The details. אני מרגישה כמו ה-horse riding girls בצפון לונדון, משהו כזה. הוא מאוד מחמם אבל מאוד גם דק ולא כבד, אז מאוד נוח. Next we have these jeans. מה, נעשה טרנזישן? She's a disco dancing star ברמות. בדרך כלל אתם יודעים, אני לא אוהבת high-rise, אני אוהבת שזה ממש ככה. אמא שלי אמרה לי שזה מעריך את הרגליים. So we listen to mom. Okay, next. Okay, she's so cute. וגם הצבע, זה כזה מסטיק נדיר. Okay. אני מאוד אוהבת שיש פה את כל הפאטרנס שהם 3D והם בולטים. אני חושבת שזה של מנס בכלל. זה משהו שחדש לי, כי אין לי כזה. יש לי יותר קלאסה כזה, גם בגזרה פה. Moving on to Calvin Klein. לא ציפיתם, right? She's not too tight, not too baggy. אני אוהבת אותה ממש. בייסיק, אבל לא בייסיק מדי, she's unique. לא קשור לטופ, אבל זה גם נכנס מקלווין קליין. אבל מה שהכי התרגשתי זה הסט הזה. זה בוקסר בשביל נשים. הגיע עם הטופ הזה. Let's try her on. Okay. היא לא כמו ההלבשה התחתונה ממש של קלווין קליין. קצת פיג'מתי. ואני מאוד אוהבת את הסגנון. So I like her.